עמיתי רופאי השיניים, שלום לכולכם. אני רוצה להזמין אתכם להירשם לקורס מאוד מיוחד בנושא שתלים דנטליים. בקורס הזה ביום הראשון אני אדבר על החלק התיאורטי של הקומפרסיב בזל 1B סמבלנס, קומפרסיב בזל 2B סמבלנס, טרגויד אמבלנס, דיסק אמבלנס והייברד בלט אמבלנס. ביום השני אתם תראו בשידור חי חמישה ניתוחים אשר אני מראה ומלמד איך להשתמש בכל שתל ושתל שהזכרתי קודם. אחד מהניתוחים האלה יהיה למישהו או למישהי שאיבדו את התקווה שיהיה להם שיניים קבועות, ואני מראה לכם איך אנחנו מטפלים בנושאים מאוד מאוד קשים של חוסר עצם. ביום השלישי אנחנו נלמד איך להשתמש בשתלים האלה על פאנטום, נלמד איך נעשה את זה בצורה מעשית. חברים יקרים, אני מאוד ממליץ לכם להשתתף בקורס הזה, זה ישדרג את הידע ואת היכולת שלכם, והכי חשוב, את הביטחון העצמי שלכם, איך לעשות טיפול ללא השתלת העצם, ללא הרמות סינוס, בלי קנטילברים והעמסה מיידית. תודה רבה לכם.